היי, אני ערן שטרן, מעצב ויוצר תוכן בתחום מושן גרפיקס, עריכת וידאו ואפקטים ויזואליים. כבר 15 שנים אני מלמד אנשים איך לשלוט באומנויות דיגיטליות בתחום עיצוב למסך ועיבוד וידאו. לפני עשור, אם היה באפשרותכם לייצר DVD שיראה את הסרט שערכתם, הצלחתם לספק את מירב הצרכים של רבים מהלקוחות. ‫היום כמעט כולם מעוניינים בפלט וידאו עבור אתרי האינטרנט שלהם, ערוץ יוטיוב שהם מפיקים, טלפונים חכמים ושלל התקנים אחרים. תוכנת אדובי מידיה אינקודר היא כלי נהדר עבור משימות אלו, ומהווה התחנה האחרונה ‫המרכזת את כל מה שצריך לדעת. אבל השאלה שנותרה פתוחה היא... האם אפשר להסתפק בתבניות האוטומטיות שכלולות בתוכנה, או שחשוב להבין לעומק את הפרמטרים מהם מורכב הקובץ שאותו אנחנו מפיקים? אני מתכוון לפורמט עצמו, סוג המקודד, גודל הפריים, איכות הסאונד וכיוצא באלו. אני משוכנע שכדי לייצר קבצים איכותיים בנפח נמוך, חשוב להבין גם את התיאוריה ואת מושגי היסוד, ועל כן קורס זה מתחיל עם מבוא כללי לקידוד והמרה. הגדרת מונחים כמו רוחב פס, רזולוציה והזרמה, וגם סקירת משתני קידוד נפוצים. אני סבור שהיכרות עם כל אחד מהמושגים האלו תוביל אתכם להחלטה נכונה על הפורמט המתאים בכל אחת מהנסיבות השונות של תהליך ההפקה. במהלך החלק השלישי של הקורס תקבלו ממני מתכונים מדויקים יותר והמלצות פרקטיות עבור קידוד למקורות שונים, החל מהאינטרנט דרך עריכה ופוסט פרודקשן, ועד ל-DVD ודיסק בלו-ריי. כמו כן, ארחיב גם על המרה ממקורות חיצוניים, כגון מצלמות וידאו, אתרי אינטרנט, ואפילו עבודה עם PowerPoint. כיום, אינכם יכולים להיות מפיקי וידאו אפקטיביים, מבלי לדעת איך להכין את הוידאו שלכם לאינטרנט. בקורס זה נתרכז בתוכנת מידיה אינקודר של אדובי, כדי להפיג את הערפל סביב נושא חשוב זה. אך גם אם אינכם משתמשים בכלים של חברת אדובי, הקורס עדיין רלוונטי עבורכם, שכן העקרונות והמושגים זהים בין שלל התוכנות הקיימות בשוק. במהלך קורס זה תקבלו גם המלצות על תוכנות חינמיות, שאיתן תוכלו לעבוד כדי להעשיר את ארגז הכלים שלכם. אני מזמין אתכם להצטרף אליי לקורס קידוד והמרה, שבסופו תוכלו לספק חוויית וידאו מותאמת במיוחד לצופים שלכם.